אני הולכת להכין עכשיו סמיפרדו. סמיפרדו, למי שלא יודע, זה כשמו כן הוא, חצי קפוא. אז זה בעצם מין מוס סלש מרנג על גבול הגלידה, משהו נורא נורא עדין. אנחנו ניצור מזה קינוח מקסים ממלון בכמה צבעים, תותים, ננה, קצת שקדים, ואנחנו ככה נשלב בזה רוזטה, ייתן לנו עוד קריצה של שקדים מאוד מעניינת, ואנחנו נתחיל מיד. אנחנו צריכים 375 מיליליטר של שמנת. אנחנו נוסיף לזה עכשיו כבר את הרוזטה. זהו. מי שאוהב יותר, אפשר קצת יותר. ונתחיל להקציב עוד שנייה. מהירות גבוהה בינונית, אין מה לחשוש. זהו, זה קורה נורא מהר. כמו שאתם רואים, קצפת יציבה. אנחנו נעביר אותה. יש פה כבר ניחוח נהדר של הרוזטה, זה מדהים למי שאוהב. זה הולך לקירור לממש כמה דקות עד שהמרנג יהיה מוכן. מה שאנחנו נכין זה מרנג איטלקי. אז אנחנו מתחילים להכין מין סירופ סוכר. יש לנו פה 250 גרם סוכר ומעט מאוד מים, לצורך העניין 60 מיליליטר. אנחנו רוצים להביא את זה לחום של 120 מעלות. בינתיים שזה על האש, אנחנו כבר מתחילים להקציף את החלבונים. חשוב מאוד שהקערה תהיה מאוד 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 נקייה. אנחנו מתחילים להקציף את זה בהדרגה בינונית. טוב, זה קורה. זה עכשיו על 119 מעלות לצורך העניין, ומעכשיו זה השלב המאוד קריטי. למי שאין מד חום בבית, למרות שאני ממליצה בחום על מד חום, זה המצב שהסוכר צריך להגיע אליו, לא פחות ולא יותר. בועות קטנות, אני מעבירה את זה במיידי למד ליטר, ואנחנו מתחילים להוסיף את זה בהדרגה לתוך המרנג, לקצף, כמו שאתם רואים, לבן ויפה. אנחנו מוסיפים את זה בהדרגה, תהיו סבלניים. עכשיו, זה חם נורא, זה 120 מעלות. ואנחנו בעצם קצת שוכחים מזה ונותנים לזה לעשות את העבודה עד שזה מצטנן. המרק שלנו מוכן, משהו כמו 7 דקות, תלוי במזגן שיש לכם בבית. אוקיי, מושלם. מעבירים לקערה. במתכון הזה חשוב מאוד להיות סבלניים, כיוון שאם המרנג לא מתקרר מספיק, החום שלו עלול להמיס את הקצפת שעבדנו עליה כבר, ואנחנו מתחילים בקיפול. שליש בכל פעם. זה מתחיל לקבל את הצורה, המרנג והקצפת מתמזגים, יש פה מרקם מדהים כמו שאתם רואים. מוכן? אני מעבירה את זה לתבנית. חשוב לרפד את התבנית בניילון נצמד, כיוון שאנחנו מכניסים את זה להקפאה. וכך יהיה הרבה יותר נוח לשלוף את זה. חשוב לשטח את זה בצורה אחידה, כי אחר כך אנחנו נעשה מזה מגדל קטן, ולהקפאה. עכשיו אנחנו נכין את המרק מלון של המנה הזאת, שתשלים אותה. מלון, קוביות, סוכר, 5 לננה, קצת מיץ לימון, ונטחן הכל. ולמקרר גם. ועכשיו נותר לנו להכין את הסלט פירות, שנכין אותו גם כן ממלון, ותותים, קצת סוכר ושקדים. יש לנו פה כף שנקראת פריזיין. באמצעות הכף הזה אנחנו יכולים ליצור עיגולים חמודים כאלה. למי שאין, יכול פשוט לחתוך לקוביות קטנות. מלון כתום. וגם מהתות אנחנו ניצור בזהירות. עיגולים יפהפיים, אנחנו נוסיף לזה קצת שקדים. ומי סוכר, הכי פשוט בעולם, 1:1 מים וסוכר על האש. חשוב מאוד לצנן, ואז להוסיף את זה לסלט שלנו.
אז ככה זה נראה כשזה יוצא מהמקפיא. אני בעדינות אשחרר את זה מהתבנית. חשוב מאוד לעבוד מהר. הקינוח הזה מוגש קפוא, אז תתייחסו עליו כאילו הוא גלידה. בעזרת רינג אנחנו יוצרים גול. מניחים בעדינות. שמים שכבה של הסלט פירות שלנו, בלי המיצים. ממשיכים בעדינות, עוד שכבה. עכשיו זה השלב של המרק מלון והננה. עוד קצת מהסלט, כמה עלי ננה לקישוט ולטעם. הנה לכם הסמיפרדו רוזטה עם סלט פירות ומרק מלון וננה. שיהיה לכם בתיאבון.